עננים על הדרך וגשם שוב מתחיל, סתיו בארץ אחרת, אנשים לא מוכרים. בן אדם הוא תקוע בזיכרונות שלו, וכשהוא בא למקום כזה הוא מיד חושב שיש לו משהו פה. כשאני גדלתי, הייתה אגדה שיש לי סבא באמריקה, וכל פעם שאני רואה סרטים אמריקאים, אתה מכיר את זה, שאל פצ'ינו רודף אחרי מישהו בכאלה, או ג'ין אקמן או משהו, אני איפשהו רואה את סבא שלי שם מתרוצץ ברחובות האלה. הבן אדם ניסה לבטל את הנסיעה בבית הקפה שבשדה. אמרתי לעצמי, אולי הם ברחו וזו הזדמנות לברוח מההופעות, כי מי רוצה לטוס את כל הטיסות האלה? יש לך מקום בשבילי? מקום? אין לך מקום? זרקים את זה. אני שונא לנסוע, אני שונא לזוז, אני שונא לארוז מזוודות. הכנסת להקה שבועיים לתוך מחסן. נהיה... קצת, כל החיים משעממים. אתה רוצה לפצוח במסע. אתה עובד עם שלמה ארצי? כתב ידיך לא מוכר לי, וקולך מהפנט, צלצוליך טלפונים, שכנע אותי לצאת מהבית החם לרחוב הקשה אל העולם. בשנת 2008 יצאתי למסע הופעות עם שלמה ארצי והלהקה שלו בארצות הברית. לאט לאט גיליתי שמאחורי הבמה הנוצצת והמוארת יש אחורי קלעים אנושיים, מלחיצים לפעמים, במיוחד באולמות בארץ זרה. אתה מאבד שליטה. נסענו 10 שעות כדי לראות את שלמה ארצי. And we are huge fans of Shlomo, even though we don't speak Hebrew. Shlomo Artzi, who's that? He's the biggest singer in Israel. Shlomo Artzi. אין, כמו אמריקה זה אמריקה, אבל מתגעגעים קצת לארץ. בקיצור, אני גבינת קוטג' 5%. הדבר שהכי מגניב אותי במקומות כאלה, שהזהות של האנשים נעלמת בשנייה, כי כולם מדברים על מוזיקה. I'm gonna play something real simple. You can play lead, okay? Nice. סיפרתי לך, אבל למדתי בחוץ, דיברתי עם איזו זמרת צעירה ישראלית שנמצאת פה, לא מפורסמת. אבל היא אמרה לי, אני ממש רוצה לעשות דיסק. אז אני, כשהיא אמרה את זה, והרגשתי בדיוק את מה שהיא מרגישה, שאני ממש רוצה לעשות את זה טוב. That's the beauty in music, is expressing yourself and speaking. 40 שנה, זה לא צחוק. ואם בגיל שלי בכלל אפשר עוד להיות רלוונטי, אתה מבין? אהבה, געגועים, רגשות, הרבה רגש. צריך לא אדאג לך, תלפני אז אולי לא אדאג. זה חיוך בבטן. חיוך בבטן? כן, זה חיוך בתוך הבטן. המון אנשים, המון דמויות, חלקם אני כאילו מכיר אותם, ומיד אחרי זה, מחר אני אשכח אותם. אבל חלקם אני כאילו מכיר אותם תוך כדי הופעה. כשהייתי צעיר זה היה מקפיץ לי את הגוף, הייתי מנסה לישון, והגוף שלי היה קופץ.
כאילו עשית מסע באיזשהו מקום. הבמה זה הבית שלי, זה מקום שאין לו זמן, זה אני והחוויה שלי. כשאני שר על הבמה, יש כל מיני דמויות שלוקחות אותי ושרות איתי על הבמה. היה לי סבא שלימד אותי לשיר, ואבא שלי ששר נורא יפה. ובאופן מוזר גם האיש הזה, שלא כל כך סבל אותי, המדבר האנגלית הזה, שהכרתי אותו בגיל מאוחר יותר, ובהשוואה לסבא שלי השני, שהיה האיש שגידל אותי, הוא היה זר לי. לא יכול להגיד לך אפילו שאהבתי אותו, אבל הוא היה דמות מפתח. ואז אני נכנס לחדר ושואל האם כולכם פה, כלומר בסדר, כולם עוד חיים, ואת עוד שרה עם גיטרה געגועים לים, כי הביקוש לאהבה לא מסתיים אף פעם. אני לא אספר הכל על איך עשינו מי, הצמדנו לאלוהים גדול בתוך אצטדיוני, מישל קראתי לך ואת ניסית צחק, ובכיכר נצמדת אליי ומות תפינו יצחק, הלהקה נגלה בכוח את עצמה, והשדר צרח הפנק חזר לעיר, וכל נובמבר כשנהיה לנו עצוב וקר, נצמדנו זה לזו ושוב נצמדנו